תעמוד לו, תעזור לו. יופי. אקשן! אקשן! אני רואה גם אתה יש לך נדנודי שינה. ליאור? תגיד, אתה יכול לתת לי אחד סנדוויץ'? קח בבקשה. יופי. אני אוהב עם עגבניות. תגיד, מה זה הדבר הירוק הזה על הראש שלך? זה משחה של שערות. יופי. זה משחה הולך הכי חזק היום בשוק. עושים את זה מדג פטיש, דג חרב, דג חשמל, מערבבים הכל ביחד, לוקחים מסמרה של חיה בלילה של ירח מלא, מסכנה עושה גורו גורו. גורו גורו. זה מהחיה הזו המסמרה. ליאורי? למה אתה אומר איקס? מותק, בעוד יומיים יהיה לי שערות ארוכות כמו שמשון דלילה. תגיד, אתה יכול לעשות לי עוד אחד סנדוויץ' כזה עם ממרח? כן, נגמר הממרח. יופי ליאור. אתה בטוח? בבקשה, תראה. תראה. יופי ליאורי. אדוני ישמור, זה מה נתת לי בסנדוויץ'? זה משחה של שערות שלי. אדוני ישמור, הבנים שלי עכשיו לא בסדר. מה, אכלתי גם פטיש, גם חרב, גם חשמל, עכשיו אני כולי זרם. יהיה לי זעקן בבטן, יהיו לי קשקשים, מה אני אעשה? מי יסיל אותי? עכשיו אני צריך הרבה סבון לשטוף את כל המשחה. מה יהיה איתי? עכשיו יהיה לי זנב בבטן, יהיה לי שערות בבטן עם זנב. לאיפה אני אלך? מה אני אעשה? גברת דוברובסקי. קאט! עפתי את זה! מחיאות כפיים לליאור וגם לעוזר שלו וגם לפרוקי. רגע, אל תלך, אל תלך. אל תלך, כבוד. בואו לקדמת הבמה, פרוקי. תן יד לליאור, תן יד לאדם הנחמד הזה. כן, יפה. איך קוראים לך, אדוני? אבי. אבי, מחיאות כפיים! ובמסגרת גורו גורו נעבור לסצנה הבאה, צ'רלי וחצי. כולם מוזמנים לפה. תכף יש לנו שחקנים מקצועיים. שחקנים מקצועיים, בואו נראה את הסצנה הזאת.